צ'אט ספורט יום, שבת 24 בפברואר, מכבי תל אביב היום מול הפועל באר שבע שמונה בערב, שידור ספורט חמש. לפני המשחק מכבי תל אביב 49 נקודות במקום השני, ומכבי חיפה ראשונה עם 49 נקודות לפני משחק זה. משחקים נוספים היום בליגת על תוצאת מחצית מהמכבי פתח תקווה, ויתרון 2-0 על הפועל תל אביב משערים של שטור ובן-צער. שחקן הפועל תל אביב קנספולסקי הורחק היום בליגת על הפועל חיפה מול סכנין. היום בליגת על הפועל חדרה מול הפועל ירושלים. בית"ר ירושלים היום מול מכבי נתניה, מחר מועדון ספורט אשדוד מול מכבי חיפה. ובני ריינה ביום שני מול הפועל פתח תקווה. במשחק העונה בליגת הנוער הפסידה מכבי חיפה אחת שתיים למכבי פתח תקווה. במשחקים מרכזיים היום בליגה האנגלית בורגסמוטס מול מנצ'סטר סיטי. ארסנל מול יוקאסל במשחקים מרכזיים בליגה האנגלית, היום במשחק מרכזי בליגה הספרדית ברצלונה מול חטאפי. אתמול במשחק מרכזי בליגה הגרמנית, לברקוזה ניצחה שתיים אחת את מינס. מחר במוקדמות אליפות אירופה בכדורסל סלובניה מול ישראל, אחרי שביום חמישי ישראל ניצחה את פורטוגל בחוץ, שבעים ושתיים שבעים, במוקדמות אליפות אירופה בכדורסל. עד כאן חדש ספורט שבוע טוב לכולם כל טוב להתראות.